ايش يقول لهم يا دوب؟ تقدر تفتح تطرق את כולם. לא רצו שם אחד, זה אגדה. כל החיית אבוי או אחוי. היו חבר'ה שלקחו את הלוויורים ושרפו אותם. בלי נקיפת מצפון. קברנו אותם, הם התנפחו, כמו אב. מה שקרה ב-48, לא רק שמוסתר, אלא גם מושמד. למה אני לא יכול לספר? רק אתה עשית דבר טוב. טוב, השתדלתי לא לחשוב על זה. עד היום.